אני שוש, אני בת 50, אני עוסקת בתחום הקוסמטיקה מזה 11 שנה. למדתי את כל התחום והשתלמתי באופן מקצועי בכל תחומי וענפי הקוסמטיקה. כל השנים רציתי לעסוק במקצוע שעוזר לאנשים. כיום אני חושבת שבשנתיים האחרונות מאז שפתחתי את המכון קוסמטיקה והספה, אני מרגישה שהגשמתי את ייעודי. המכון מתחלק למעשה לספה מאוד מתקדם בתחומו ומכון קוסמטיקה. בחלק של הספה למעשה אנחנו עושים טיפולי גוף שמשלבים עיסויים, עטיפות עצות, טיפולים בגוף בנושא של ניקוז לימפטי, נושא של סימני מתיחה, צלוליט, טיפולי פינוק, טיפולי כיף. אנחנו משלבים בספה טיפול בעזרת קפסולה שנקראת אוקסיספה, שמטהרת את הגוף, שמשלבת למעשה סאונה וחמצן טהור, שעוזר לגוף להיטהר מכל הרעלים, וזה אחד מטיפולי האנטי-אייג'ינג המתקדמים ביותר. בטיפולי הפנים אנחנו משלבים מכשור של אולטרסאונד, של פילינגים מיוחדים שמתבצעים בעזרת מכשור. כמו כן אנחנו משתמשים גם בגלי רדיו שעוזרים לנו למיצוק העור, להעלמת קמטים, לחידוש הקולגן והאלסטין. הצוות במכון שעובד איתי מונה 4 איש, שלמעשה מלווה אותי מיום פתיחת המכון. הצוות מיומן, מנוסה, כל אחד בתחומו עבר הכשרה מקצועית. בספה יש לנו חבילות פינוק שלמעשה פונות לזוגות, ליחידים, לקבוצות, לימי גיבוש, לימי כיף. מכל הסוגים. אנחנו מתאימים גם חבילות מיוחדות לפי הצרכים של האנשים. ימי הפינוק בספה כוללים שהייה במתחם שהוא מדהים ומיוחד. בשימוש הספה סאונת עדים רטובה, סאונה יפנית יבשה, יש חדר פרטי, יש מתחם פתוח עם דשא. המקום טובל בירק ומשרה אווירה רגועה מאוד. אז אני מזמינה אתכם לבוא ולחוות את מגוון הטיפולים, את כל העושר האדיר שיש לנו להציע לכם כאן, הן בטיפולי גוף, בטיפולי פנים, בספה מדהים, חוויה שלא תשכח ושתישאר לעוד הרבה זמן, אז נסו ותהנו.